דוד יש בעצם שני חפירים, זה אומר את המילה הזאת ברבים. יש את החפיר הפנימי ואת החפיר החיצוני. בעצם שניהם מהווים הגנה כפולה מפני המצודה. בטח רואי שהייתם קטנים, ראיתם סרטים של דיסני, פירות וארמונות שככה מוקפות בחפיר, ושם בדרך כלל מה יש? מים, נכון. אז החפיר שבירושלים ובכלל בארץ ישראל אף פעם לא היה כאן עודף מים, והחפיר הזה אף פעם לא היה מוצף, ראי, חוץ מבחורף, ממי הגשמים, ולכן הוא חפור בצורה טיפה יותר עמוקה מחפירים רגילים, וגם עוד פעם יש חפיר בחור. כשהחפיר כאן הוא נחפר, אנחנו בעצם גילינו כאן עוד כל מיני ממצאים. אחד מהם זה הבור הזה. בובו, בוא רגע. בוא. דקל, מה אנחנו רואים כאן לפי דעתך? בוא תתבונן רגע. אוקיי, רטוב. מה עוד? מה אתה רואה? בוא תתבונן. מדרגות. אוקיי, למה צריך שיהיו כאן מדרגות באמצע החפיר? אוקיי, הוא היה מקום היסטורי. הוא היה דווקא רעיון טוב, כי זאת מצודה, אוקיי? ובאמת, יש פה גם הרבה כניסות ויציאות סודיות. אבל בואו, אם אתם תתבוננו ממש טוב לתוך גרם המדרגות הזה, אתם תראו שלא בדיוק באמצע, אלא יותר לצד שמאל, יש שאריות של מעקה. כולם מזהים? מי שלא מזהה יכול טיפה להתקרב. אוקיי, וזה בעצם אחת האינדיקציות שאנחנו לא, זה לא איזשהו מסתור וזה לא בור מים, למרות שהוא מכוסה בטיח. זהו מקווה מהתקופה החשמונאית. חשמונאית? כן. לפי? מה? לפי סוג הטיח, ככה הארכיאולוגים החליטו. לפי סוג הטיח. טיח. אוקיי? ככה הארכיאולוגים ש... טיח אפור כזה או משהו? ככה הארכיאולוגים שחפרו כאן קבעו. ואנחנו יכולים לומר עוד משהו, שהמקווה הזה הוא לא מקווה פרטי, אלא מקווה ציבורי. כמוהו נמצאו עוד רבים בירושלים, ומה שמצביע לנו על כך זה המעקה הזה. למה צריך להיות מעקה באמצע המדרגות של המקווה? טהורים ולא טהורים. יפה, טהורים וטמאים. בעצם מצד אחד היינו יורדים למקווה ככה, המצב טמא, טובלים במקווה, ועולים כאשר אנחנו במצב טהור, זה ככה מצביע לנו גם ככה על כל המבקרים שהגיעו לכאן לירושלים, ובכלל ככה סגסוג של העיר. באופן כללי באזור העיר העתיקה נמצאו נכון לעכשיו מעל 70 מגבעות, לא רק במצודה הזאת אלא גם בחפירות הכותל ובכלל, כך שזה באמת מהמה אותנו כמה אנשים הגיעו לכאן ברגלים, בחגים, ובאמת שהיה לכך צורך שאנשים להיטהר. אם אנחנו עכשיו נסתכל ישר, אנחנו נראה את בית השער המרכזי של המצודה, שגם לו יש תפקיד מאוד חשוב במערך ההגנה של המקום. שימו לב, פעם רואים את גשר העץ? אוקיי, בימי הקדם, הגשר הזה היה בעצם יכול היה להיות מונף ממש ברגע. כך שגם היו מקפלים את הגשר, גם יש לנו את החפיר הפנימי ואת החפיר החיצוני, ואם כל זה לא עבד, אפשר, אתם יכולים להתבונן כאן על החומות של המצודה, שיש מספר חרכי ירי, כן, הפתחים הצרים האלה, ואם גם זה ככה לא הרתיע את האויב המבקש לכבוש את המצודה, אז השומרים פה באמת גילו ככה יצירתיות. אתם רואים את המקום שעליו אני מצביעה, שיש כמו גומחה שבולטת מהמגדל? כן. אוקיי, אתם רואים שיש שתיים כאלה? כן. לזה קוראים השיקולי. ומשם בעצם היו שופכים שמן רותח. כן, היו יושבים שם חיילים, לא צריך להרחם עליהם, היו מתקנים צ'יפסים כל היום, סתם, אנחנו לא יודעים, אבל מאיפה יש לכם תמיד כל כך הרבה שמן רותח בשלוב? כן. פעם היו עושים ברביקיו צ'יפס. וברגע שהם היו מזהים איזושהי סכנה, קלף, וזה באמת היה מרתיע את רוב האנשים מלפרוץ למצודה הזאת. אז זה ככה המקום, אתם תוכלו עוד ללכת ול...